רוצה פרפר של אבקת סוכר? מי רוצה קריך של בצק פריך? איפה מכינים דברים כאלה? בסיר פלא, בסיר פלא. סיר עגול, לא קטן ולא גדול. איפה מכינים דברים כאלה? בסיר פלא, בסיר פלא. מי רוצה ריבה? אך תודה רבה. או גלידה קרה, טעימה נורא. איפה מכינים דברים כאלה? בסיר פלא, בסיר פלא. סיר עגול, לא קטן ולא גדול. איפה מכינים דברים כאלה? בסיר פלא, בסיר פלא. טלי? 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 איננה. אני כל כך צריכה אותה עכשיו. עם נועם אני לא הולכת יותר לשום מסיבה. גם בשנה שעברה הוא קלקל לי את הפורים. תמיד הוא מקלקל לי. תמיד. ספר בישול? לא עכשיו. אליזה בארץ הפלאות. חייל? הוא דומה לנועם. אבל המלך הזה תמיד היה זקן. טלי? הזמנתי היום אורחים. צווה להשליחה, מלכי, מיד. בארמון יש מקום למלכה אחת. נדמה לי שטעית טעות קטנה. המלך מצויר לידי בתמונה. תבדקי בספר ותיווכחי. נועם לבוש בגדי מלכי. שלא תבלבל לי את הראש. נועם, התחפש לאחשוורוש. ושלא תשכח את עצמה. נמצאת בחלומי, ולא בחלומה. ואיך היא מדברת אליי? בגוף שלישי. לא יעזור לה. המלך שלי. אולי תפילו גורל. לפי דיני חצר וההלכה, המלך בוחר את המלכה. איך הוא בוחר? מי שיפה יותר. מי שצעירה יותר. מי שזהובה יותר.
זהוב צהוב צבע של גבינה. אם המלך קטן, אז גם המלכה קטנה. שמעתי, גם ראיתי פעמים רבות. מלכים קטנים ומלכות גדולות. היא תמיד אומרת מה מבשלים. תמיד בקולה הכל שומעים. תמיד מביאים לה הכל מתנות. ועכשיו היא מלכה. ומה עוד? נועה חבר שלי, ולא שלה. ואם הוא המלך, אז אני המלכה. ישב המלך על כיסא המלכות, והמלכות תערוך לתחרות. כמה זמן עוד אחכה עד שיביאו לי משהו לאכול? אל תקלקל את חלומי. דבר בחרוזים, מלכי. מדוע באת יחד איתה אחרי שהרסת את המסיבה? נפגשנו על המדרגות. מדרגות, גוט, גוט. אני לא יודע חרוז למדרגות. סוכריות! סוכריות, מדרגות, בוז. זה בכלל לא חרוז. אני מצטער, מלכה אסתר. טם טרם טם, פסנתר! טוב! תהיה תחרות, והמלך יקבע. מי מבין שתינו תהיה המלכה? אולי... אולי שתי מלכות? לא, זה לא יכול להיות. אז מה אני יכול לעשות? שב על כיסא מלכותך, ושפוט. אני רעב, תן חרוז. רעב חושב. אני רעב, אני חושב. המלך חושב שהוא רעב. המלך יאכל אחרי התחרות. חרוז! המלך יאכל אחרי התחרות, ולא יעשה לו כאן חירות. איך יעשה תחרות? אולי תלכו מכות, הכי פשוט. המלך תמיד צודק. חס ושלום, מלאכות לא מרביצות מכות. לא סורטות, לא נושכות. לא בועטות ולא מורטות שערות. המלאכות תמיד עדינות מאוד. טובות, יפות ומנומסות. חבר'ה. יש לי רעיון. איזה רעיון? קרב תרנגולים. פה, במקום. אסתר, אני רעב, לא מחכה יותר. המלך רעב. לפני הכיבוד, משיכת חבר. משיכת מלך. לבגדים על התקו. לא חשוב. תקרוקת, תקרוקת, תקרוקת. קראו לו את הבגדים, תקו. לא ממשיכים. מה מרגישים? עוגיות. אין לי זמן לחכות. אבל היא עוד לא חלמה. על מה? איך עושים את העוגיות? תחלמי, אני כבר רעב מאוד מאוד. הן כבר מוכנות? רציתי לראות איך עושים אותן.
יופי. אני רוצה לראות את הכל מן ההתחלה. זה החלום שלי, ואני רוצה להגיד איך לעשות. אני אוהבת לתת הוראות. אקרא מן הספר, ואתן הידיים תעשו. קודם החומרים. הכל מוכן בשורה על השולחן. מוכנות? שתי כוסות קמח בבקשה. צריך למלא בזהירות. לא לשפוך על השולחן, ואת הכוסות להעמיד בשורה. זהו, עכשיו סוכר. חצי כוס בבקשה. אחרי הסוכר, מרגרינה. צריך קרש וסכין. עכשיו לחתוך. רגע, 125 גרם. אם כל החבילה שוקלת 200 גרם, אז נסמן חצי וזה יהיה 100 גרם. מן החצי השני צריך לחתוך רבע, יחד 125 גרם. לסמן בבקשה ולחתוך. עוד נצטרך את המרגרינה שנשארה. עכשיו צריך תמצית וניל, כפית וביצה. אני רוצה לבדוק את כל החומרים. קמח, סוכר, מרגרינה, וניל, ביצה. הכל בסדר. ועכשיו להכנה. אז להוריד את הכפפות. לחמם את התנור לחום בינוני. טוב, כבר חיממנו. העוגיות שכבר בתנור עוד מעט מוכנות. לשמן את התבנית. לקחת מעט מרגרינה ולמרוח את התחתית בשכבה דקה ולא לפסוח על שום מקום, אחרת לא נוכל להוריד את העוגיות. עכשיו הבצק, בבקשה קערה, להכניס לתוכה את המרגרינה, את הסוכר ולבחוש, לבחוש היטב, למעוך ולערבב. נוסיף את הביצה, לשבור והופ, ולבחוש, לבחוש ולבחוש. קמח ולבחוש במהירות. זה כבר מתחיל להיראות כמו בצק. לושו ידיים, לושו. היי, תעשו כדור. טוב, אתן יכולות לשחק קצת הידיים, אבל שלא ייפול הבצק על הרצפה בבקשה. די, עכשיו צריך לפזר קצת קמח על השולחן. ולרדד את כדור הבצק לעיגול. עוד קצת, לא, עוד לא מספיק, כאן כתוב 6 מילימטרים, לא מוכרחים למדוד, בערך. איפה דוגמאות?
יופי, מה זה? מדוע אתן לא מחכות להוראות שלי? בכל אופן זה בסדר. מן הבצק חותכים בסכין חדה סביב סביב לפי הדוגמה. בעזרת המרית מניחים על התבנית. נשאר קצת בצק. ידיים, תכינו אוזני המן, תחתכו בכוס עיגולים. תמלאו בריבה. התקבלו משולשים. הנה אוזן המן. ועשר דקות לפתוח את התנור. אולי העוגיות כבר מוכנות. העוגיות מוכנות כשהשוליים מוזבים קלות. בספר כתוב 10 עד 12 דקות. עדיין לא מוכן? עוד 2 דקות. נתחיל בהכנת הקרם לעוגיות. מקשטים אחרי אפייה. החומרים? הידיים מוכנות? 100 גרם אבקת סוכר, 25 גרם מרגרינה, בבקשה לחתוך ממה שנשאר, חלב בערך כף, חצי כפית וניל, סוכריות קטנות, לא, לא לאכול, ועכשיו נוסיף כף קקאו בשביל צבע ולערבב. חושבת שהממרח מוכן. מה אתם מביאות? לא אמרתי. זה מין מזרק המשמש כעיפרון קישוט? רגע, אני רוצה להגיד מה לעשות עכשיו. להכניס למזרק את החומר. נשרפות. עוגיות מחופשות. זה יפה. גם אני כבר מקבלת תיאבון. זה עוד חם? צריך לחכות שיתקרר? אבל בחלום אפשר להמשיך. ועכשיו? לקשט בבקשה. המלך רעב. Thank you.
אוכל ראשון. לתת חרוז? לא צריך. אני רוצה שני חוטים אל עוגת המלך קשורים. כל מלכה תשים בפה קצה החוט, ואני אתן אור להתחיל בתחרות. עוגיות? כן. רגע. ראית העוגיה הזאת? זה לא יכול להיות. את יודעת מה שחלמתי? אבל חלמתי באמת. בחרוזים. חרוזים. אני תמיד חולמת בחרוזים. כן. אני רואה שאת חוזרת ממסיבת פורים. זה יופי. כן. ונועם קלקל לי את הכל. גם את היית במסיבה. מה? לא, אני לא הייתי במסיבה. אבל אני הולכת עכשיו. אז תשמעי, חלמתי... מה חלמת? חלמתי